ישראל לפני בחירות, תראו את כל המפלגות, איך כל אחת פתאום דואגת גם לשכבות החלשות, מסתובבים הם בשכונות. בישראל עשו שגיאות, פגעו הם גם בישיבות, הוא כאן עכשיו להחזיר עטרת ולהתרחק ממחלוקות, אחדות אמת בין הכיפות. גם יש חילוקי דעות בינינו, אבל אנחנו הולכים ביחד למען המחנה הלאומי. כולם כשרים, כולם צדיקים. חב"ד, מה לא עשו למען ישראל? אנחנו הצבענו בשביל עם ישראל, להפסיק את המחלוקות, הצבענו בשביל תורת ישראל, להפסיק אחדות עם ישראל, הצבענו בשביל ארץ ישראל, לחזק את עולם התורה. זו מפלגת יחד. לא נוותר אף פעם ונצביע למען, כי עד היום אלי ישי הוא למען הדרך, לא נפנה שטחים בכל הארץ, גם יגידו זה שלום, איזה שלום. אנחנו מבינים שכדי להוביל את עם ישראל צריך שיהיה בסיס ערכי וברור שקוראים לו תורת ישראל. בראשותו ותחת נשיאותו של מרן ראש הישיבה, עושים את ההיסטוריה לאחד את עם ישראל. דברי מרן הרב עובדיה עליו השלום, שאמר, וברכתך בכל אשר תעשה. ועלה בליבי, בכל זה אליהו, בדיוק. תעשה, תשע"ה. ובתי נאמנות. מה מאיתנו יחד זו המפלגה. חלוקת תפקידים לעסוק ביושר. לא בגלל שהוא בן דודי, דודו בן דודו יגלנו, אין דבר כזה. צריך לדעת את היושר, זה מעל. עכשיו עוד הערות, לא לקחת שום כסף על שום שירות. משרת ציבור צריך להיות ישר ואמיתי. כל רגע צריך להיזהר, לא לקחת כסף. ברוך השם, תהיה לכם משכורת טובה, תעלו מעלה מעלה, תהיו שרים, תהיו סגנים, וידעו, אלה שרים של יושר, יושר ראשי תיבות, יתגדל ויתקדש שמי רבה. כי עד היום אלי ישי הוא נאמן הדרך, צריך לדעת את היושר, זה מעל, ונצביע למרן. גאון ראש ישיבה, הרב נאמן, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. הרב נאמן בן מאיר מזוז, צניע ומעלה, הוא צנוע. כולם יודעים גדולתו. ברוך השם, יש תלמידי חכמים, יקרים ונחמדים. הרב עובדיה מאוד אהב את אלי ישי, ויש הקלטה שאומר לו שתעשה ואני אעזור לך. אנחנו הולכים בדרך של מרן עליו השלום, במורשת של מרן, בדתו של מרן, כל שנעשה יצליח. יחד, יחד, רק ביחד, לנצח את הכל. יחד, יחד, רק ביחד, באהבת חינם לגדול. הראש ענב כידר, הרב מזוז זה אדם שגדולי העולם את הדבש אוכלים דרך התורה שלו, המתיקות שלו בפסיקה, בענווה, בהכל. יחד, יחד, רק ביחד, לנצח את הכל. כן, איש אחד בלב אחד. אלי מבחינתי זה דמות של אדם ישר, אמיץ. אנחנו לא באנו לעשות מלחמות, באנו לעשות שלום. יחד שבטי ישראל. יחד, יחד, רק ביחד. אנו מקדמים בברכה את בואו של מרן ראש הישיבה, מחולל המהפכה הספרדית ומחזיר העטרה ליושנה, מורנו ורבנו הגאון הרב מאיר מזוז שליט"א. יחד זה לחיות בקירוב לבבות בין אדם לאדם, להרבות כבוד שמיים, כסף פגיעה בשכבות החלשות, ולזכות הרבים. לחזק תלמידי הישיבות. איזו מפלגה של כבוד תורה. יחד זה לדעת לעזור לכולם בכל מקום בעולם, להחזיר באמת עטרה ליושנה אמיתית. איזו מפלגה שמחברת את עם ישראל, שיש לה כבוד לעם ישראל. ובעזרת השם נעמוד על משמר הקודש בכנסת ישראל. כל הגזירות שעשו לה בשנתיים האחרונות התבטלו מן העולם. יחד נבחר באלי ישי, כי חשוב לנו לדעת שכאן בארץ ישראל אף אחד לא יוכל לגעת.
זה המשימה שלנו. יחד, יחד, רק ביחד, ננצח את הכל. יחד, יחד, רק ביחד, לאהבת חינם לגדול. מבחינתי יש לי דרך, לי יש חלום, ואני הולך לממש אותו בעזרת השם.